עירובין, דף ע', מתחילים בעזרת השם, דף סט עמוד ב', במשנה למטה. בליל הסדר אנחנו אומרים בהגדה של פסח, אילו הביאנו הקדוש ברוך הוא לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה, דיינו בכך. כולם שואלים, מה מועיל להגיע לפני הר סיני בלי לקבל את התורה? מסבירים המפרשים, כשעם ישראל באו למרגלות הר סיני, אומר הפסוק ויחן שם ישראל. לא כתוב היחנו שם ישראל במדבר סיני למרגלות ההר. למה כתוב לשון יחיד, דורשים חכמינו זיכרונם לברכה, שעם ישראל היו באחדות. וייחן, כולם היו כאחד, כאיש אחד, בלב אחד. מאוד מעניין לציין את הגמרא שאומרת שכולם, כל החכמים מודים. שבשבת ניתנה תורה לישראל. אנחנו מוצאים במשנה שלנו, שכדי שיהיה מותר לטלטל בחצר, בשבת, צריכים כולם להיות כאיש אחד בלב אחד. ערב שבת, כשיש בחצר כמה בתים של כמה שכנים, צריכים כולם יחד, כדי שיהיה אפשר לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית, לעשות עירוב, עירובי חצרות, כל אחד, כל אחד מבני החצר. מביא איזשהו פת, שמים את הכל בבית אחד, ואז כולם הופכים להיות כמו רשות אחת, כאיש אחד בלב אחד אמר. אומרת המשנה, מה יהיה עם אנשי חצר ששכח אחד מהם ולא ערב עם שאר בני החצר בערב שבת? אז אם כן, הוא אוסר על כולם לטלטל מהבית אל החצר. כי זה הופך להיות חצר משותפת ליותר מבין... מרשות אחת. אי אפשר לטלטל בחצר. מה עשה אותו שכן? הלך וביטל את הרשות שיש לו בחצר. היא מוקימה שהוא לא ביטל את הרשות שיש לו בבית. הבית עדיין נשאר רק שלו, ברשותו. אבל הרי הוא יוצא מהבית לחצר, יש לו איזה שהם זכויות בחצר. את הזכויות האלה הוא מבטל לשאר בני החצר. הוא בשבת הזאת אין לו זכויות בחצר, אין לו שום רשות בחצר. ואם כן יוצא שזה חצר של רשות אחת של כל אלה שעשו עירוב, כי זה שלא עשה עירוב ביטל את הרשות שיש לו בחצר. אם כן יוצא שכל החצר היא משותפת. הבתים של השכנים שעשו עירוב גם כן משותפת לרשות אחת על ידי העירוב שהם עשו. המקום היחיד שהוא שייך לרשות חלוקה זה הבית של אותו אחד שלא עירב, שאותו הוא גם לא ביטל. לכן, יהיה מותר בשבת לטלטל מהחצר לכל אחד מהבתים, חוץ מלביתו של זה שביטל, שהוא אסור מלהכניס, אסור להכניס אליו כלים מהחצר לאותו בית, וכן זה אסור מלהוציא, אתה לא יכול להוציא כלים מהבית אל החצר. לא רק לא זה זה שלא ביטל את הרשות שיש בביתו, והוא רק ביטל את הרשות שיש בחצרו כי הוא לא עשה ערוב, אלא אפילו ולהם. למה? כי הבית הוא רשות אחת והחצר רשות אחרת. לעומת זאת, והבתים שלהם, של בני החצר שכן ערבו, מותרים להוציא מהבתים אל החצר, וכן להכניס מהחצר אל הבתים, לא רק להם, אלא לא ולהם, גם לזה שביטל את הרשות שיש לו בחצר, יהיה מותר לו להוציא מהבתים שלהם אל החצר ומהחצר אל הבתים שלהם. כמו שאמרנו, אבל מהבית שלו, של הזה שביטל, יהיה אסור לו להוציא אל החצר. מה הסיבה? אז הגמרא מוקימה שזה שביטל את הרשות שיש לו בחצר, כשהוא מגיע אל החצר ומטלטל דברים לבתים שלהם, הוא נחשב כמו אורח שמתארח אצלם. אורח שבא להתארח לא צריך להשתתף עם העירובי חצרות, והוא יכול לטלטל גם כן. מהחצר אל הבית שהיא של רשות אחת, אבל אל הבית שלו עצמו יהיה אסור לו כי זאת רשות חלוקה רק שלו ולא של שאר בני החצר. אם שאר בני החצר שכן ערבו נתנו לו את רשותם, הם אומרים לו, אמנם אנחנו הרוב ואנחנו גם ערבנו יחד אבל כנראה איזה בן אדם חשוב, איזה רב גדול, שחשוב שהוא יוכל להוציא מהבית לחצר ומהחצר לבית, אז הם החליטו, כל בני החצר, במסירות נפש אולי אפילו, לבטל את הרשות שיש להם בחצר לטובת זה שלא ערב. אפשרי, כי אז החצר היא שייכת רק לזה שלא ערב, אז הוא לא צריך לערב. אם הם ביטלו לו, אם, אם ביטלו לו את, חצר, את, הח, את הרשות שלהם, אז הוא... מותר להוציא מהבית שלו אל החצר ומהחצר לבית שלו, כי זה הכל רשות שלו. אבל, והן אסורים, לא רק להוציא מהבית שלהם אל החצר, שזה ודאי אסור, כי הבית שלהם זה רשות אחת והחצר זה רשות רק שלו, של זה שביטלו לו. אלא אפילו מהבית שלו אל החצר, להם יהיה אסור להוציא. והגמרא מסבירה למה. אולי תגיד שהם מתארחים אצלו, כמו שאמרת, כשהם ביטלו. כשהוא ביטל להם, אמרת שבכל זאת מותר לו להוציא מהבתים שלהם אל החצר שהוא ביטל להם, כי זה נחשב כאילו הוא אורח אצלהם. למה פה לא תגיד שהם מתארחים אצלו? הגמרא מוקימה, שהמושג הזה של מישהו מתארח זה משהו ארעי, וזה שמתארחים אצלו זה דבר קבוע. אז להגיד שמישהו מתארח, אתה יכול להגיד שזה יחיד מתארח אצל הרבים, אבל רבים, אתה לא יכול להגיד שהם הארעיים שהם מתארחים אצלו. לכן יהיה אסור להם לטלטל אפילו מביתו לחצר. כאן המשנה נכנסת לנושא שפותח בפנינו שבע אפשרויות אותם אנחנו נקבל בעזרת השם בברייתא בעמוד הבא. היסוד הוא, בנוסף ליסוד הראשון, שאותו כבר אמרנו, שכדי שיהיה מוטל טלטל בחצר, צריך שכל החצר תהפוך להיות רשות אחת, של רשות אחת, ולא של כמה שכנים, אלא ש... או שכל השכנים מתאחדים יחד, או שזה חצר של מישהו פרטי. זה, זה יסוד ראשון. עכשיו, כאן המשנה מביאה יסוד נוסף, שזה גם מלווה אותנו, כמו שאמרנו, בשבע האפשרויות הבאות שהברייתה תציג בפנינו, מתי כן אפשר לעשות עירוב, מתי העירוב לא הועיל. כי המשנה פה מביאה דבר כזה. אם היו שניים שנפלטו ולא ערבו יחד עם בני החצר, האם יועיל עכשיו שבני החצר יבטלו את רשותם? להם? לא. זה לא יועיל. בני החצר לא יכולים לבטל את הרשות שלהם, בני החצר שערבו כולם יחד. לא יכולים לבטל את הרשות שיש להם בחצר לשני שכנים שלא ערבו. כי שני השכנים האלה אוסרים זה על זה. יש פה שני שכנים שלא עשו לא עירוב ביניהם. כשמגיעים כל השכנים שכן ערבו לבטל את רשותם לשני אלה, זה לא מתיר להם לטלטל בחצר, כי עדיין זה של שני רשויות, של שתי השכנים שלא ערבו. לכן, אף אחד פה יהיה אסור לו לטלטל בחצר, מהבית לחצר. אוסרים זה על זה. המשנה הייתה יכולה לעצור כאן, אבל המשנה ממשיכה לפרט כללים, וכל אחד מהכללים, הגמרא תבהר מה החידוש בו, שלא היינו יכולים לדעת אותו אילולא הוא היה נכתב, אילולא היו מוסיפים אותו. והמשנה מביאה רשימת כללים, שאחד ששכח לערב יחד עם כולם בערב שבת, נותן רשות הוא יכול להגיד לשכנים האחרים, אתם ערבתם, אני לא ערבתי, אני מבטל את הרשות שיש לי בחצר אליכם, ואז אתם תוכלו לטלטל מהבית, מהבית אל החצר. וכן, נוטל רשות. אם כל בני החצר שערבו, מוכנים לוותר לזה שלא ערב, ולוותר להם על רשותם שיש להם בחצר רק בשבילו, לבטל לו לא על רשותם שיש להם בחצר, רק לאותו לא אחד שלא ערב, הם יכולים. העיקר שהחצר תהיה מיועדת רק לבן אדם אחד, היא תהיה רשות אחת, ואז הוא יוכל להוציא מהבית אל החצר. אבל לעומת זאת שניים, אם הם לא ערבו, הם נותנים רשות, הם יכולים שניהם לבטל את הרשות שיש להם בחצר לאלה שכן ערבו. בסדר, ואז אלה שכן ערבו נחשבים כמו רשות אחת, ואלה שלא ערבו ביטלו את הרשות שיש להם בחצר, אז אלה שערבו יוכלו לטלטל מהחצר לבית. אבל ואין נוטלין רשות. לא יכולים לבטל לשני שכנים שלא ערבו את הרשות בחצר. אם נאמר, יש כאן חמישה שכנים, שלושה מתוכם ערבו, שניים לא ערבו. השלושה שערבו לא יכולים לבטל את הרשות שלהם לשניים שערבו, כי זה לא יועיל. כי גם אחרי שביטלו לשניים שלא ערבו, עדיין לא יוכלו לטלטל מהבית לחצר, כי עדיין החצר היא רשות של שניהם, וכל אחד מהם הוא בנפרד, כי הם לא ערבו יחד. טוב. Uh, הלכה נוספת בעניין של ביטול רשות. ממתי נותנים רשות? בית שמאי אומרים, רק מבעוד יום, לפני כניסת שבת. אחרי כניסת שבת אי אפשר לבטל רשות. בית הלל אומרים, אפילו מי שחשיכה, גם אחרי כניסת שבת אפשר לבטל רשות. הלכה נוספת. מי שנתן רשותו, היה מוכן להיות טוב ולבטל את רשותו בחצר. אבל מצד אחד הוא ביטל, אבל מצד שני הוא משתמש עדיין בחצר. והוציא מביתו לחצר, בין אם הוא הוציא בשוגג, כי הוא לא תפס שזה אסור, בין אם הוא עשה את זה במזיד. משמעות היא שהוא לא מקבל על עצמו את הגזרות של חכמינו זיכרונם לברכה בעניין שבת, שאמרו שאסור הוא להוציא מהבית אל החצר, אם לא עשו עירוב, והוא כן הוציא. הרי זה אוסר. בהתחלה היה מותר לבני החצר לטלטל מהבית לחצר, כי הוא, שלא ערב, ביטל להם את הרשות שיש לו בחצר. אבל עכשיו כשהוא הלך והשתמש עם החצר, הוא ביטל את הביטול, הוא חזר בו. ולכן זה חוזר להיות חצר שהיא לא רק של רשות אחת, ואוסר עליהם מטלטל. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, תלוי. אם הוא הוציא במזיד את הכלים מהבית לחצר, אז הוא באמת אוסר. אבל אם הוא רק הוציא בשוגג, אינו עשר. עכשיו הגמרא תבהר את דברי המשנה. בתחילת המשנה למדנו שאם היו בני חצר שכולם עשו יחד עירובי חצרות חוץ משכן אחד והוא הלך וביטל את הרשות שיש לו בחצר לאלה שעשו עירוב אז ביתו אסור זאת אומרת, ביתו נחשב כמו יחידה בפני עצמה, שהיא לא שייכת לרשות הכללית של כל בני החצר. בני החצר יכולים לטלטל מביתם אל החצר ומהחצר אל ביתם, אבל הבית של אותו אחד הוא בפני עצמו, הוא רשות בפני עצמה, ולכן אסור לטלטל מהבית לחצר ולא מהחצר לבית. החצר הוא שריה, אבל הרשות שיש לו בחצר, מדייקת הגמרא, כן מותרת. זאת אומרת, שהוא סילק את הרשות שהיה לו בחצר. שהוא כי הוא לא נחשב חלק מבני החצר, ולכן הרי אלה שהם כן בני החצר ערבו, לכן להם יהיה מותר לטלטל מהבית אל החצר. היחידה, באיזה מקרה מדובר המשנה? במשנה מבארת, כמו שאנחנו ביארנו במשנה, שמדובר פה שהוא ביטל רק את הרשות שיש לו בחצר, ולא את הרשות שיש לו בבית. הגמרא מגיעה לזה שלב אחרי שלב. אי דה בתיל את הרשות לבני החצר, וגם את הבית שלו לבני החצר, אז אם כן, ביתו עמאי אסור. אם גם את הבית הוא ביטל לשאר בני החצר, אז אם כן, הוא אין לו רשות בבית שלו בעצמו, אלא זה שייך לבני החצר, שהם כולם נחשבים כמו רשות אחת. אז אם כן, הבית הוא חלק מכל החצר ומכל הבתים שבחצר, שמכיוון שזה הכל רשות אחת, מותר לטלטל מהבתים אל החצר ומהחצר לבתים. היא לא בטיל. מה תגיד שהוא לא ביטל בכלל את הרשות שיש לו בחצר? כי במשנה לא כתוב במפורש שאחרי שהוא שכח ולא ערב הוא ביטל. אנחנו רק הוספנו את המילים שהגמרא אומרת במסקנה. אבל זה לא כתוב במפורש, אז מה תגיד שהוא לא ביטל בכלל את הרשות שיש לו בחצר? אז חצרו המה אישריה, אז למה מותר לבני החצר לטלטל מהבתים שלהם אל החצר המשותפת? הרי יש כאן אחד שלא ישתתף בעירוב. מבאר את הגמרא כמו שכבר ביארנו בדברי המשנה. הכה במשנה שלנו במאה עסקינא <הסכינה> באיזה מקרה אנחנו עוסקים, כגון שביטל רשות רק של חצרו. אומר להם, אני מבטל את כל הזכות שיש לי בחצר אליכם לשבת הזאת, אבל את לא ביטל רשות ביתו. את ביתו הוא השאיר ברשותו. וכסברי רבנן, נתנה של המשנה של, שלנו סובר, המבטל רשות חצרו, אז בסתם רשות ביתו לא ביטל, ואת הבית הוא משאיר כן ברשותו. תגיד, איך יכול להיות שיש לך בית בלי חצר? זה יכול להיות, דה די דייר איניש בבית בלא חצר. לפעמים יכול להיות אדם שגר בבית בלי שיש שם חצר. אז זה יכול להיות שהוא ביטל את החצר, זה לא אומר שהוא ביטל את הרשות שיש לו בבית. ולכן, בחצר יהיה מותר לאלה שירבו לטלטל מהחצר לבתים שלהם, אבל אל הבית יהיה אסור לטלטל דברים מהחצר. למדנו במשנה שזה הבדל גדול האם אחד מבטל את הרשות שלו לרבים, כשאחד שכח לערב, או שהרבים שערבו מבטלים את הרשות שלהם לאחד, שכח לערב, הם מבטלים להם את הרשות שלהם בחצר, ואז זה נחשב שכל החצר רק של אותו אחד, אז הוא לא צריך לערב. יש הבדל. במה ההבדל? בעוד שכשאחד מבטל את הרשות שלו לכולם, הוא... כמו כל, כמו כולם, כמו שלכולם מותר לטלטל מהבתים שלהם אל החצר ומהחצר לבתים שלהם, גם לא מותר לטלטל מהחצר לבתים שלהם ומהבתים שלהם לחצר. המקום היחיד שאסור לו לטלטל זה מהבית שלו אל החצר, כי הבית שלו הוא רשות בפני עצמה, אותה הוא לא ביטל. לעומת זאת, כשהרבים מבטלים את רשותם אל היחיד, אז דבר פלא, אסור לרבים לטלטל אפילו מביתו של היחיד אל החצר, למרות שהבית של היחיד והחצר הם רשות אחת של היחיד, כי הרי הם ביטלו את הרשות, ש... כל הרבים ביטלו את הרשות שהיה להם בחצר ליחיד ההוא, למה באמת אסור להם לעשות את מה שליחיד מותר לעשות? למה שהרבים לא יוכלו לטלטל מהבית של היחיד אל החצר, או מהחצר לבית של היחיד? אז הגמרא מבארת מה שביארנו במשנה, שהיחיד... כשהוא ש... מבטל את הרשות שיש לו בחצר, הוא כאילו מתארח אצל בני החצר, לכן מה שמותר להם מותר גם לו. לא. כמו שלהם מותר לטלטל מהבתים אל החצר ומהחצר אל הבתים, ככה גם לא יהיה מותר אל הבתים שלהם. לעומת זאת, רבים לא מתארחים אצל יחיד. להתארח זה דבר ארעי, זה לא דבר ש... ש... שאנחנו נותנים אותו לרבים. זה מה שמבארת הגמרא. במשנה למדנו ושלהם מותר לו ולהם. ברגע שהיחיד ביטל את הרשות שלא לרבים, אז לא רק הם מותר להם לטלטל מהבתים שלהם אל החצר, אלא גם לא מותר. מה הייתה? מה? איתם? דאבי אורח לגביו. כי הוא נחשב כמו כל האורחים שבאים להתארח אצל בני החצר, כמו שלהם מותר לטלטל מהחצר אל, הב... אל הבתים שערבו, ככה גם לא יהיה מותר. אבל לעומת זאת, כש... ש... כשהוא שכח לערב, נתנו לו כל בני החצר את רשותם. שם רק הוא מותר לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית, אבל והן אסורים. נשאלת השאלה, למה אתה לא אומר גם כאן שהם נחשבים שהם מתארחים אצלו ואז יהיה מותר להם לטלטל כמו שלא מותר לטלטל ויוכלו לטלטל מהחצר אל הבית שלו. ונהבי אינו לגבי כי אורחין, מתרצת הגמרא, חד לגבי חמישה, הוי אורח. כשיש לך יחיד מול חמישה שכנים, אתה יכול להגיד שהחמישה שכנים הם החשובים והוא מתארח אצלהם בצורה ארעית. אבל חמישה לגבי חד לא הוי אורח. כשיש לך חמישה שכנים, אתה לא יכול להגיד שהם אורחים של האחד, הם הקבועים, הוא הארעי, לא שייך שהם אלה שמתארחים אצלו. ולכן, לא שייך שהם יוצאו מהבית, מהבי... לא שייך שהם... שנאמר, שזה שהם מוציאים מהבית שלו, החצר או מהחצר לבית שלו, זה בגלל שהם מתארחים אצלו. אלא אם אנחנו רואים שהם משתמשים עם החצר, זה אומר שהם חזרו בהם מהביטול, ואז הם מוסרים את הטלטול גם לאותו יחיד, לכן זה אסור. המשנה אומרת, ועל פניו זה נראה חידוש, כתוב, זה נראה כמו שזה מקרה אחד. המקרה הוא אותו מקרה, כן? היה פה מקרה של ש שכנים של חצר שכולם עשו יחד עירובי חצרות בערב שבת, חוץ משכן אחד, ואז המשנה אומרת, אם השכן האחד ביטל את רשותו, אז יש מקרה, אז יש הלכה אחת. ואם השאר ביטלו את רשותם לאחד, אז ההלכה היא אחרת. זה נראה כאילו מדובר פה על אותה שבת, אותם שכנים, שרגע אחד הוא מבטל את רשותו להם, ואחר כך הם מבטלים את רשותם לו. לא. מה, אפשר לבטל, ואחרי זה אפשר שהוא יבטל להם, ואחר כך הם יבטלו לו? לא. שמם אינם מבטלים וחוזרים ומבטלים? אומרת הגמרא, לא מדובר פה על מקרה אחד. לא, אחי כמה. זה שני מקרים שונים. או שהוא מבטל להם את הרשות שיש לו בחצר, ואז להם יהיה מותר לטלטל בחצר, או שהם מבטלים לו את הרשות שיש להם בחצר, ואז הוא יהיה מותר לו לטלטל מהחצר לבית ועם לחצר. אם נתנו לו רשותן מעיקרה, מקרה שני, אז הוא מותר והן אסורים. למדנו במשנה שאם שניים שכחו ולא השתתפו עם העירוב יחד עם בני החצר, היו שניים, אז לא יכולים שאר בני החצר לומר לשניים האלה, אנחנו מטלים לכם את הרשות שיש לנו בחצר כדי שאתם תוכלו לטלטל. למה? כי הם מוסרים זה על זה. כי, כי גם אם היה פה בתחילת שבת רק שני שכנים שלא יערבו. זאת אומרת, גם אם היה פה, בכלל, אפילו אם זה היה חצר רק של שני שכנים, אם הם לא יערבו, הם אסורים זה על זה. אז מה יכול להיות יותר טוב? זאת אומרת, מה תגיד? שיש פה נאמר חמישה שכנים, שלושה ערבו, והם ביטלו את רשותם לשניים שלא ערבו. אז בוא נגיד שהיה פה רק שניים. המצב הכי טוב שיכול להיות שיש פה רק שניים. מה תגיד? שהשלושה מבטלים את הרשות שלהם לשניים. טוב, אז עכשיו יש פה רק שניים, בוא נאמר. גם אם יש פה רק שני שכנים, אם הם לא ערבו, הם אסורים, אסור להם לטלטל מהחצר לבית ומהבית לחצר, כי הבית היא רשות של, של אחד, והחצר רשות של שניים. לכן זה לא מועיל שמבטלים את הרשות לשני שכנים שלא יערבו. שואלת הגמרא נו ברור, אז בשביל מה המשנה צריכה לכתוב את זה? פשיטא. ודאי שאם כל השכנים מבטלים את הרשות לשני שכנים שלא יערבו, הם אסורים כי הם מוסרים זה על זה. מתרצת הגמרא, לא צריכה, המשנה לא הייתה צריכה לומר את זה אלא כדי לחדש, דאפילו הדר חד מנאיו ובטיל אלה חברי. זאת אומרת, זה היה שני שלבים. שלב ראשון, השלושה שכנים ביטלו את הרשות שלהם לשני השכנים שלא יערבו. שלב שני, אחד מהם ביטל את הרשות שלו לשני. ואז השני נשאר שכל החצר היא עכשיו רק ברשותו. הייתי אומר, אם כן, שיהיה מותר לו לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית. מהו דתימה אלישתרי? כמה שמע לאן? לא. למה באמת לא? כיוון כיוון דבעידנא דבתיל, לא הביה לישריותא באה חצר. בשעה שביטלו בני החצר את רשותם לשני האלה שלא ערבו, הרי אף אחד מהם היה, לא היה לו היתר לטלטל מהבית לחצר. אז אם כן, הביטול שביטלו שלושת השכנים לשניים שלא ערבו לא הועיל, כאילו לא ביטלו בכלל. כי מה הם עשו בשלב הראשון? הם באו לשניים שלא ערבו, אמרו, אנחנו מבטלים לכם את הרשות שיש לנו בחצר. מבטלים. הועיל פה משהו? לא הועיל כלום. למה? כי עדיין אסור להם לטלטל בחצר, אז כאילו לא עשו כלום בשלב הראשון. לכן, אף אחד לא זכה, אף אחד מבין שני אלה שלא ערבו, לא זכה ברשות של השכנים שכן ערבו. לכן, גם הוא לא יכול לוותר על זה, לשכן השני. אחרי זה למדנו במשנה, שורה של כללים. וכאן אמרנו שהגמרא תבהר כל אחד מהם, מה הוא מחדש. כלל הראשון, שאחד נותן רשות, אם הוא שכח ולא ערב יחד עם כולם, מבטל את הרשות שיש לו לשאר השכנים. וכן, נוטל רשות. שואלת הגמרא, רגע, הטו למה לי? מה, מה זה בא לחדש? זה שהאחד מבטל את הרשות שלו לאחרים. היא נותן? מה, אתה רוצה לחדש שהוא, נותנת, שהוא יכול לבטל את רשותו? תנינה זה תחילת המשנה. אנשי חצר ששכח אחד מהם ולא ערב, והמשנה מלמדת אותנו שהוא יכול לבטל את הרשות שיש לו לשאר השכנים. אז מה תגיד? לא, זה באמת לא החידוש. החידוש הוא בהמשך. אחד נותן רשות ונוטל רשות. דהיינו, ששאר השכנים יכולים... למרות שהם ערבו לומר לשכן שלא ערב, אנחנו מבטלים לך, מוותרים לך את הרשות שיש לנו בחצר, והחצר תהיה רק ברשותך השבת הזאת. מה זה החידוש? והיא נוטל רשות, גם זה תנינה. למדנו בהמשך המשנה, שאם השכנים נתנו לו את רשותם, אז הוא, ביתו מותר רק בשבילו להוציא אל החצר ולהכניס מהחצר לביתו, אבל הם אסורים, לא משנה אם ניכנס לזה, אבל בכל אופן כבר דיברנו על זה במשנה. עונה הגמרא, נכון, שני החלקים האלה באמת מיותרים, אבל הביאו אותם בגלל סיפא, בגלל המשך המשנה הזה הצטריכה, לזה החידוש. המשנה כותבת בהמשך ששניים שלא ערבו, אם יש כאן שני שכ... ש... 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 חצר של חמישה שכנים נאמר, שלושה מהם ערבו ערבי חצרות ורק שניים לא ערבו, אז מצד אחד הם נותנים את רשותם לש... לשלושה שערבו. ואז הם כאילו לא, לא חלק מבני החצר. ואז אלה שכן ערבו, מותר מטלטל מביתם לחצר ומהחצר לביתם. שואלת הגמרא, נעמי פשיטא, בוודאי ששניים יכולים לבטל את הרשות שיש להם בחצר, למה שיהיה אסור? עונה הגמרא, לא, יש כאן חידוש. למה? מהו דתימה? לגזר, אולי חכמים היו צריכים לגזור ששני שכנים שלא ערבו, לא יוכלו לבטל את רשותם לאחד. למה לא? מה זה משנה כמה שכנים מבטלים? כל אחד אומר, אני את הרשות שלי מבטל, אני את הרשות שלי מבטל. בסוף נשאר אחד, אז החצר היא רק שלו, למה לגזור שיהיה אסור? דיל מעטי לבטולי להוא! אולי אם אתה תתיר לשניים שלא ירבו לבטל את רשותם לאחד, אולי שבוע הבא הוא ירגיש הכרת הטוב אליהם. והוא יגיד להם, אני מבטל לשניכם את הרשות שיש לי בחצר, ואתם תוכלו לטלטל. אבל הם הרי לא ערבו יחד, אז מה זה עוזר שהוא ביטל לשניהם? הם באותה בעיה. הם הרי גם לא יערבו. אבל כמו שהם זכרו ששבוע שעבר, שכשהם ביטלו, לא, היה לא אפשרות לטלטל. אולי עכשיו הם יחשבו שגם להם מותר לטלטל כשהוא ביטל להם. אולי בשביל שלא יבואו לטעות הזאת, חכמים יאסרו גם ששניים שלא יערבו, לא יוכלו לבטל לאחד, כמה שמלן שלא חוששים לזה. אמרנו במשנה בהמשך שניים ואין נוטלין רשות. השניים, אם הם לא ערבו, לא יכולים בני החצר או שכן אחד לומר, אני מבטל לכם את הרשות שיש לי בחצר כדי שאתם תוכלו לטלטל בשבת בחצר. שואל את הגמרא, למה לי? אבל המשנה כבר כתוב מפורש, שאם בני החצר ביטלו את הרשות שלהם לשניים שלא ערבו, השניים האלה אוסרים זה על זה, כי הרי הם בעצמם לא ערבו. מה התוספת שחידשה המשנה בזה? בזה שהיא כותבת את זה פעם נוספת. עונה הגמרא, יש פה חידוש נוסף. לא צריכה, אף על גב דאמרי לי. בני החצר, כשהם באים לבטל את רשותם לשניים שלא ירבו, הם אומרים לאחד מאלה שלא ירבו, תשמע, קנה על מנת להקנות. אנחנו מקנים לך את הרשות שיש לנו בחצר, על מנת שאתה תקנה לחבר שלך. כדי שהחבר שלך, הוא בסוף, כולם... אנחנו ביטלנו את הרשות לך, ואתה מבטל את הרשות אליו, אז בסוף יוצא שהוא הרשות היחידה כאן בחצר, ואז אולי יהיה מותר לו לטלטל. אולי נאמר שזה מה ש... שאם אומרים לו בצורה כזאת, כן אפשר להקנות בצורה כזאת ש בני החצר לשניים, לאחד מהשניים אומרים שיקנה את הרשות לאחרון שנשאר, ואז יוצא שבעצם מקנים את, את הרשות לבן אדם אחד בסך הכל, ואז זה יהיה בסדר. לכן... מחדש את המשנה שאי אפשר. למה? כי אם הם באמת היו ממנים אותו להיות שליח שלהם, שמע, אנחנו ממנים אותך שליח לבטל בשבילנו את הרשות, אז יש במפרשים שמדייקים פה בדברי רש"י שזה היה בסדר. אבל כאן הם לא ממנים אותו במפורש לשליחות, אלא הם אומרים לו, תקנה את הרשות שלנו על מנת שאתה תקנה את זה להוא. אם הוא יקנה או לא יקנה זה כבר חשבון שלו. עכשיו, מכיוון שכשהם הקנו לו את הרשות, או שהם הקנו לשניים את הרשות שלהם, הרי שניים האלה לא יכולים לטלטל. אז לא הועיל הביטול שביטלו לשניים. אז לכן, הביטול הזה בטל, והשניים האלה עדיין אסורים לטלטל בחצר. באמיניה אבייה, אבייה בא ושאל שאלה את מורו ורבו, רבה. חצר שיש בה חמישה שכנים, חמישה ששרויים בחצר אחת. כל שבת הם עושים עירוב, חצרות, והם יכולים לטלטל מהבית לחצר, מהחצר לבית. שבת אחת, אחד מהם שכח ולא הצטרף לעירוב. שכח אחד מהם ולא ערב. אז הוא בא לבטל את רשותו לארבע השכנים. האם הוא צריך לגשת לכל אחד ולומר לו, אני מבטל לך את הרשות שיש לי בחצר? כשהוא מבטל רשותו, צריך לבטל לכל אחד ואחד? או לא? מספיק שהוא מבטל רשות לאחד מהם, ואז אוטומטי מתבטל הרשות שלו לכל השאר גם. אמר לי, ענה לו רבה, כשאדם מבטל רשות שלו בחצר, לשכנים, צריך לבטל לכל אחד ואחד. אז זה דעתו של רבה, שכשאחד מבטל את רשותו לשאר, צריך לבטל לכל אחד ואחד מהשאר. היי טבעי, אביי הקשה קושייה על רבה? כי אביי היה סבור לומר, שלא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד, אלא מספיק לבטל רשות לאחד מהם. אז הקשה עליו קושייה מברייתא. שהברייתה באה מתוך שני כללים שדיברנו עליהם במשנה, והיא מוציאה מהם שבע אפשרויות. נתחיל בשני הכללים. הכלל הראשון, כדי להתיר טלטול בחצר, צריך שהחצר תהיה שייכת לרשות אחת. הכלל השני, שהוא נובע מהכלל הזה, אין מושג לבטל רשות לשניים שלא ערבו. אתה לא יכול לבטל רשות בחצר לשני רשויות שונות. בשביל... זה לא יטיל את התל בחצר, כי זה לא רשות אחת. אלה הם שני הכללים. ומזה אנחנו מביאים בברייתא שבע אפשרויות שונות, מתי מועיל לבטל רשות, מתי לא מועיל לבטל רשות. תחילת הברייתא היא מביאה ארבע אפשרויות שבהן מועיל לבטל רשות. שלושה שכנים בחצר, שניים ערבו ואחד לא. אחד שלא ערב, אותו אחד שהי... שהוא לא ערב, נותן רשותו לאחד מהשניים שערב, ואז זה מתיר לטלטל לאלה, זה זה שערב, זה מתיר לו לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית. לכאורה מפה יש ראייה מפורשת, כבר מתחילת הברייתא, שכשמבטל אחד את רשותו, לא צריך לבטל לכל אחד ואחד, כי זה שלא ערב מספיק שמבטל לאחד מהם. הגמרא תדחה את זה והיא תאמר שלפי דעתו של רבא, מדובר פה שהשני שערב מת. ולכן יש פה רק שכן אחד שערב ושכן אחד שלא ערב, אז מספיק שזה שלא ערב מבטל את רשותו לאחד. טוב. אז זה המקרה הראשון, האפשרות הראשונה שמועיל לבטל רשות. אפשרות שנייה, שניים שערבו, נותנים את רשותם לאחד שלא ערב, ואז אותו אחד שלא ערב מותר לו לטלטל מהבית לחצר. אפשרות שלישית, שניים שלא ערבו, אם יש אר... אר... ארבעה שכנים בחצר, שניים לא ערבו ושניים כן ערבו, השניים שלא ערבו, כל אחד מהם מבטל את רשותו בפני עצמו לשניים שערבו, ואז השניים שערבו מותרים. נותנים רשותם לשניים שערבו, והם מותר להם לטלטל מהבית שלהם אל החצר ומהחצר לבית שלהם. או, אם יש חצר שדרים בה שלושה שכנים, זו האפשרות הרביעית, ואף אחד מהם לא ערב, לא עשו ביניהם עירובי חצרות, אז שניים יכולים לתת את רשותם לאחד. ואז לפחות אותו אחד, יהיה מותר לו לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית. עד כאן דיברנו על הארבע אפשרויות שאפשר לבטל רשות. מכאן הבריתה עוברת לשלוש אפשרויות שאי אפשר לבטל. אבל, אם יש שלושה שכנים שגרים בחצר, שניים ערבו, אחד לא ערב. אז לא יועיל שאחד מבין אלה שערבו, אחד שערב, נותן רשותו לאחד שלא ערב. למה? כי צריך שהשניים שערבו יבטלו יחד את הרשות שלהם לזה שלא ערב. אפשרות שנייה שלא מועיל, ואין שניים שערבו אם היה כאן ארבעה שכנים, שניים ערבו, שניים לא ערבו. השניים שערבו לא יכולים להיות נותנים רשותם לשניים שלא ערבו. כי גם אם, תיתן להם את רשותך, את, גם אם תיתנו להם את רשותכם, אם הם לא ערבו ביניהם, הם עדיין עושרים אחד על השני, אז עדיין יעשו להם לטלטל. וכן, אפשרות שלישית ואחרונה, אין שניים שלא ערבו, נותנים את רשותם. לשניים שלא ערבו. כמו ששניים שערבו לא יכולים לתת את רשותם לשניים שלא ערבו, גם שניים שלא ערבו לא יכולים לתת את רשותם לשניים שלא ערבו. בקיצור, הרעיון הוא ששניים שלא ערבו, אי אפשר לתת את הרשות להם, לבטל להם רשות. כי מכיוון שהם לא ערבו, אז מה זה יועיל שתיתן להם את רשותך? מה זה יעזור לכם שתיתנו להם את רשותכם? הרי הם ביניהם לא ערבו. אז עדיין יש פה שתי רשויות. אז הברית הפעם מחלקת את זה, שניים שערבו, או שניים שלא יערבו, אם הם ביטלו את רשותם, אחד מהם, לשניים שלא יערבו, זה לא מועיל. כי ברגע שאלה שביטלת להם את הרשות לא יערבו ביניהם, אז לא מועיל שביטלת להם את הרשות. עד כאן הברייתא. תכף הגמרא תביא חידוש בכל חלק וחלק, בכל מקרה ואפשרות בברייתא. אבל לפני כן, בא אביי ומדייק מדברי הברייתא, תחילת דברי הברייתא. שכשאחד בא ומבטל רשות לשאר בני החצר, לא צריך ללכת ולבטל לכל אחד ואחד, אין מספיק שמבטל לאחד מהם, מהמקרה הראשון שדיברנו בברייתא, כמו שדייקנו. קטני מיאט, בכל אופן, מכל מקום ראינו, רי, שבתחילת הברייתא, אחד שלא ערב נותן רשותו לאחד שערב. עכשיו, אם יש פה אחד שערב ואחד שלא ערב, חייב להיות שיש כאן שלושה שכנים. למה? איך ידעמו? אידא לקה אחרינה בעדי? אם אין כאן... שכן שלישי, אז בדימן ערב, איך יכול להיות שיש פה אחד שערב ואחד שלא ערב? זה שערב, עם מי הוא ערב? עם זה שלא ערב? לא יכול להיות, חייב להיות פה שכן שלישי. אלא פשיטא דאי כא אחרינא יש פה עוד אחד, שלושה שכנים יש כאן, שניים שערבו ואחד שלא, וקטני, שאחד שלא ערב, נותן את רשותו לאחד, שערב, לא צריך לתת לכל אחד ואחד. אז אם כן קשה על רבא שאמר שכשאחד מבטל רשותו צריך לבטל לכל אחד ואחד. ורבא יכול לתרץ, זה לא ראייה. אחא במאי עסקינן, פה במיש... בברייתא באיזה מקרה מדובר? בהתחלה באמת היה כאן שניים שערבו, דהבה, אבל ומית, אותו אחד מת במהלך השבת. לכן אין, בע... אין צורך עכשיו לבטל רשות גם לו, לא. מספיק לבטל רשות לזה שנשאר בחיים. שואלת הגמרא, אם ככה בוא נראה. במקרים שלא מועיל הביטול, המקרה הראשון שם. אי דאבה ומית, אם אנחנו כשאנחנו אומרים שאחד שעירב, מבטא את רשותו לאחד שלא עירב, אז בואו נראה בחלק השני בסוף הברייתא. אי דאבה ומית, כן, בחלק, בתחילת הברייתא דיברנו על אחד שלא עירב, נותן רשותו לאחד שעירב. עכשיו, בחלק השני בברייתא, זאת אומרת ככה, הברייתא שמדברת על המקרים שלא מועיל ביטול, מה המקרה הראשון שם? אבל אין אחד שכן עירב נותן רשותו לאחד שלא עירב. למה? מה הבעיה? כי, כי יש כאן שניים שערבו. אחד מהם לא יכול לבטל את רשותו, כי מה עם השני? גם הוא צריך לבטל את רשותו. כי אם הוא לא מבטל את רשותו, אז יש כאן עדיין שתי רשויות בחצר. עכשיו, אם הוא מת, השני, כמו שאתה אמרת במקרה הראשון של הברייתא, שזה שערבו, אז השני מת, אז אי דאבה אבה ומית אמי לו, למה באמת שיהיה בעיה, אחד שערב, שייתן את רשותו לאחד שלא ערב, למה צריך את השני? הוא הרי מת. אלא מה חייבים לומר? שבסיפה מדובר ששניהם חיים. אלא פשיטא דאיטי. אז כנראה גם ברייתא מדובר ששניהם חיים. ומדי ומדסיפא איתא רי שנמי איתא, כנראה גם בתחילת הבריתא מדובר שהוא חי. אז למה לא צריך לבטל את הרשות גם לא? למה מספיק לבטל רשות לאחד מהם? מאלה שירבו? רואים מכאן שלא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד. דוחה הגמרא לא, זה לא ראייה. מידי אירייה וכי זה ראייה? הא כדאיתא ואה כדאיתא. זאת אומרת, החלק הראשון בבריתא מדובר שהשלישי מת, ולכן לא צריך לבטל את הרשות גם לא. אבל בחלק השני של הברייתא, כשנדבר במקרים של לא מועיל ביטול, מדובר של שני חי. ועוד אני יכול להוכיח לך את זה, אומר רבא, תדע שצריך לבטל כן רשות לכל אחד ואחד, ולא מספיק לבטל רשות לאחד מהם. דקתני סיפא דרישא. כתוב בחלק האחרון של תחילת הברייתא, ושניים שלא ערבו, נותנים רשותם לשניים שערבו. למה? שניים שערבו נחשבים כמו רשות אחת, ויכולים לבטל להם, אם כל בני החצר שנשארו ומבטלים להם את רשותם, אז נשאר רק שניהם, והם הרי נחשבים אחד כי הם ערבו, ואז נותן להם לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית. אבל אפשר לדייק מזה, דווקא לשניים אין, אפשר לבטל את הרשות לשניים שירבו, אבל לאחד, אם הם לא יבטלו את הרשות לכל אחד מהשניים, הם רק יבטלו את הרשות לאחד מאלה שירבו, הוא לא יכול להיות נציג בשביל השני שירב ולקבל את הביטול רשות בשביל שניהם. כי צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד. והבעיה אמר, לא, זה לא ראייה. מה אלה שניים? מה הכוונה ששניים שלא יערבו, מבטלים את רשותם לשניים שירבו? לא שצריכים לבטל לכל אחד ואחד מהם, מספיק לבטל לאחד. רק לאחד משניים. שאלת הגמרא היא אחי, הרי המקרה השלישי והרביעי, מדובר ככה. שניים שלא ערבו, נותנים את רשותם לשניים שערבו, או לאחד שלא ערב. עכשיו, אם אתה אומר... ש... ששניים שלא יערבו יכולים לתת את רשותם, כשהם נותנים רשותם לשניים שלא ערבו הם לא צריכים לתת לכל אחד ואחד מהם, אלא מספיק כשמבטלים לאחד, ואז זה מתבטל גם לשני, כי לא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד. אז הלשון של הברייתא בשתי המקרים האחרונים, במקרה שמועיל ביטול רשות, שכששניים שלא ערבו מבטלים את רשותם, אפשר להגיד שמבטלים את רשותם לאחד מתוך שניים של... שירבו, או לאחד שלא צריך לערב. ליתנה לאחד שעירב או לאחד שלא עירב ואז אנחנו נבין שאחד שעירב מספיק שנותנים את מבטלים רשות אליו וזה והוא כבר יבטל ולא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד מספיק לבטל רשות לאחד מהם אחד שעירב הכוונה אחד מתוך השניים למה צריך לכתוב שניים שלא עירבו מבטלים את רשותם לשניים שעירבו זה הוכחה שצריך לבטל רשות לכל אחד ואחד כמו שאמר ואתה דוגמה באמת מזה, קשי על דבריו של אביי, שנראה ממנו שהוא סובר, שלא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד מכאן, נראה שכן צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד. טוב, אחרי שהוקמנו אה, את הוויכוח בין רבא לבין אביי, כשבן אדם מבטל את הרשות לכמה אנשים, שלפי דעתו של רבא צריך ללכת לכל אחד ולומר ולבט... לו שמבטלים את הר... לומר, אני מבטל לך את רשותי, ולפי דעתו של אביי, לא צריך לומר לכל אחד ואחד מהם אני מבטל את רשותי, אלא מספיק כשמבטלים לאחד מהם. וכבר זה מתבטל גם לשאר. אחרי שהוקמנו את המחלוקת ביניהם, הגמרא חוזרת לדברי הברייתא, שהביאה את השבע אפשרויות, שבארבע אפשרויות האפשרות לבטל מועילה, ובשלוש אפשרויות האחרונות היא לא מועילה, והיא מפרטת בכל אפשרות ואפשרות אפשרות מה החידוש. מה החידוש? הרי כמו שאמרנו בהתחלה, הכל נובע מאותם שני כללים. שכל החצר צריכה להיות בסופו של דבר שייכת לרשות אחת, ואי אפשר לבטל רשות לשניים, כי זה לא, חוז... לא הופך להיות רשות אחת. אז, אז בעצם, מה כל הפירוט הזה של השבעה ש... השבע המקרים? אז הגמרא עוברת שלב אחרי שלב, הלכה אחרי הלכה. ההלכה הראשונה, אחד שלא ערב, נותן רשותו לאחד שערב. מה החידוש פה? אומרת הגמרא, תלוי לפי איזה דעה. לאה באיה, שלפי דעתו, כשאחד מבטל רשותו לכמה שערבו, מספיק שמבטל אחד מהם וכבר זה מתבטל השאר גם, הרשות שלו. החידוש בברייתא מדובר דאי תאי, מדובר, הרי מה זה אחד שלא ערב מבטא את רשותו לאחד שערב? עם מי הוא ערב האחד הזה? עם מישהו אחר. מדובר שם מישהו אחר הזה נמצא. והחידוש של הברייתא, שזה שלא ערב, מספיק שהוא מבטל רשותו לאחד שערב, ולא צריך לבטל את רשותו לשניים שערבו. לא צריך לבטל רשותו לכל אחד ואחד מהם. כמה אשמלן דאין צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד. ולפי דעתו של רבא שכן צריך לבטל רשותו לכל אחד ואחד, זה דווקא החידוש. שבגלל שיש פה רק אחד מהם שערב, ומה עם השני? מדובר פה דאהבה ומית. ומה החידוש? שבכל זאת הביטול מועיל. ולא גזו דילמה זימנין דאיטי. חכמים לא גזרו שלא יואיל לבטל רשות לאחד, במקרה שהשני מת, שמא יבוא לבטל רשות לאחד גם במקרה שהשני חי. כמה שמלן שלא חוששים לזה. הדין השני, האפשרות השנייה בברייתא. ושניים שערבו, נותנים רשותם לאחד שלא ערב. אז אם כן, כמה רשויות יהיה בחצר? היה כאן שלושה שכנים. שניים ביטלו את רשותם לאחד, נשאר פה רשות אחת. וזה מועיל, שואל את הגמרא פשיטא בוודאי, למה לא? תרץ את הגמרא, רגע. שניים ערבו, התנהגו כדת וכדין, השלישי לא ערב, הוא היחיד פה לא בסדר. מה? אתה הולך ולתת לו עכשיו פרס, מתנה, על זה שהוא לא ערב? מהו דתימה, כיוון דלא ערב, ליקנסי. דווקא תקנוס אותו, שלא יוכלו לבטל לו רשות, כי הוא היחיד פה שלא ערב, כמה אשמאלן שלא קנסו. האפשרות השלישית, הוא שניים שלא ערבו, נותנים ו... ומטלים את רשותם לשניים שכן ערבו, כי שניים שערבו הם כבר הופכים להיות רשות אחת, כי הם ערבו, ערבו ביניהם, אז אפשר לבטל, שניים יכולים לבטל להם את רשותם. מה החידוש בזה? לפי דעתו של רבא, שסובר שצריך לבטל רשות לכל אחד ואחד, אז החידוש פה, שכשמבטלים רשות לשניים שערבו, צריך לבטל לכל אחד מהשניים, לכל אחד ואחד. ותנא סייפה, הדין הזה שהוא המשך דברי הברייתא, שזה הסייפה, הוא בא לגילוי רישא, הוא בא לגלות את, את הדין הראשון בברייתא, ששם דיברנו שאחד שלא ערב נותן את רשותו לאחד שערב. מדובר פה, למה שמע היה מספיק שהוא ייתן את רשותו לאחד שערב? כי השני מת! מה ראיה? אולי השני חי? לא, אם השני היה חי, היה צריך לבטל גם לא את הרשות. כמו שאתה רואה פה, ששניים שלא ערבו, כשהם נותנים את רשותם, לשניים שערבו, הם צריכים לתת לכל אחד מהשניים לבטל אליו. אז אם כן, רואים מפה שצריך לבטל רשות לכל אחד ואחד מהם. ולפי דעתו של אביי, שהוא סובר שלא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד. ואם כן, מה שכתוב כאן לשניים שערבו זה לא הכוונה דווקא שצריך לבטל רשות לכל אחד מהשניים, אלא הכוונה מספיק לאחד מהם, לבט... מספיק שמבטלים אליו את הרשות. אז אם כן, מה החידוש פה? הרי כבר למדנו בתחילת הברייתא ש... שאפשר לבטל רשות לאחד מהם שערב. זאת אומרת, מה החידוש הוא? ששניים שלא ערבו יכולים לבטל את רשותם. הצריכה לי, זה החידוש. ישראל קריאת תחמינא, היה עולה בדעתנו, לולא החידוש של הברייתא, אולי הם לא יכולים לבטל. אולי רק אחד יכול לבטל את רשותו, אבל שניים לא יכולים לבטל את רשותם. למה? לגזר דילמא עתילא ותולא להוא. אם אתה תתיר להם שהם יבטלו את רשותם, אולי בסוף יבואו ויבטלו את הרשות להם, לשניים שלא יערבו, שנחשבים שתי רשויות שונות. כמה שמלן שלא חוששים לזה? ושניים שלא יערבו, יכולים לבטל את רשותם. עכשיו, הדין הרביעי שלמדנו, האפשרות הרביעית שאפשר כן לבטל את הרשות, או שניים שלא ערבו, נותנים את רשותם לאחד שלא ערב. זה באמת לכאורה דבר פשוט, כי שניים שלא יערבו, מבטלים את הרשות שלהם לאחד, ואז יש פה רק רשות אחת, מה החידוש? למה לי? אומרת הגמרא, פה יש חידוש גדול. מהו דתימה, האנה מילי מתי מועיל ביטול? אחד מקצתן ערבו ומקצתם לא ערבו. לפחות יש פה חלק מבני החצר שערבו ביחד. אז אתה יכול לעשות ביטול. אבל אחד כולן לא ערבו. אף אחד פה מבני החצר לא עשה עירוב, מה קרה לכם? אתם לא יודעים שצריך לעשות עירובי חצרות? אולי שבת אחת לכנסין הוא ניתן להם קנס שלא יועיל להם לבטל את הרשות השבת הזאת. כדי שלא תשתכח תורת עירוב מהדורות הבאים, ושבוע הבא אם כן יעשו עירוב. כמה שמובן שלא חוששים לזה. וגם אם אף אחד לא ערב, יכולים לבטל את הרשות, כולם מבטלים את הרשות לאחד, ואז יש פה רק רשות אחת בחצר, ולפחות הוא יוכל לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית. עכשיו הגמרא הולכת לבאר את החידוש שיש בשלושה מקרים, שלוש אפשרויות, האחרונות של הברייתא, שבהם לא מועיל ביטול רשות. אבל אין אחד שערב נותן רשותו לאחד שלא ערב. היו כאן שלושה שכנים. שניים ערבו ואחד לא. אחד שערב לא יכול לבטל את הרשות שלו לאחד שלא ערב. למה? איפה השני שערב איתך? גם הוא צריך לבטל את הרשות. הוא לא ביטל, אז אתה לא יכול לבד לבטל את הרשות, כי הרי עדיין ההוא שערב איתך ביחד לא ביטל את הרשות שלו. אז עדיין בחצר יהיה כאן שתי רשויות, אז לא יוכלו לטלטל. מה החידוש בזה? תלוי. לפי דעתו של אביי, שסובר, שכשמבטלים רשות לכמה, לא צריך לתת רשות לכל אחד ואחד מהם, אלא מספיק כשמבטלים רשות לאחד, טען סייפה, פה אתה רואה, שזה שלא, זה, זה שלא מבטל, מפריע פה לביטול, כי יש כאן הרי שניים. איך אחד מאלה שערבו יכול לבטל? יש פה את השני שערב איתו, הוא לא ביטל. איך הוא... אז לכן האחד לא יכול לבטל את רשותו, אז אתה רואה ששניהם חיים. תענה סעיפה לגילוי היריישא, לספר לנו שגם במקרה הראשון, באפשרות הראשונה, שאחד שלא ערב נתן את רשותו לאחד שערב, ואיפה השני? הוא חי. אז למה לא צריך לבטל אליו גם את הרשות? מספיק שמבטלים רשות לאחד מהם, לא צריך לבטל לכל אחד ואחד. זה הראייה. כי הרי כאן, בחלק השני בבריתא, חייב להיות שמדובר שיש שני אלה שערבו עדיין חיים. כי אתה רואה שהשני זה שהוא לא מבטל אוסר. אז גם בתחילת הבריתא מדובר ששניהם חיים, ובכל זאת מספיק לבטל לאחד מהם, כי לא צריך לבטל לכל אחד ואחד. ולרבה, באמת <laughs> לפי דעתו, אין פה שום חידוש, כי הרי אצלו, ולפי דעתו, כן, צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד מהם. וברי שם מדובר שאחד מת, השני מת, ולכן לא צריך לבטל לו את הרשות. ובסיפא מדובר, מקרה רגיל, אז אין פה שום חידוש. אומרת הגמרא נכון, באמת אין פה שום חידוש. רק די, היידא תנא רישא שאחד שלא ערב, נותן את רשותו לאחד שערב. תנא נמי סייפה, במקרה הפוך, שאחד שערב, לא יכול לתת רשותו לאחד שלא ערב. עכשיו, האפשרות השנייה היא בין האפשרויות שלו מועיל ביטול, ואין שניים שערבו נותנים רשותם לשניים כשהשניים לא ערבו כי ברגע שהם לא ערבו מה שאתה נותן להם את הרשות? הרי הם בעצמם שתי רשויות, אז זה לא יועיל. מה זה מועיל לבטל להם את הרשות? הם עדיין, זה לא רשות אחת, החצר הזו. שואלת הגמרא, האטו למה לי? זה גם כן הרי דבר פשוט. עונה הגמרא לא צריכה. החידוש כאן דבטיל לאחד מן היו לחברי, אפילו שהיה פה שני שלבים. שלב ראשון, שניים שערבו, מבטלים את רשותם לשניים שלא ערבו. זה עדיין לא מספיק. שלב שני, אחד מהם מבטל את רשותו לשני, ואז כל הרשויות של כולם יהיה אולי שייך לשני. אולי זה יועיל. כמה שמלן, לא, זה לא מועיל. למה? כי בשלב הראשון זה לא הועיל, זה לא, אז השלב הראשון כאילו לא הלך בכלל, כאילו לא היה השלב הראשון. כאיבן דבידנא דבטיל, מכיוון שכשהשניים שערבו ביטלו את רשותם לשניים שלא ערבו, זה לא הועיל? לא אביה להישאריותא חצר, לאף אחד מהשניים לא היה היתר לטלטל בחצר? כי עדיין היה כאן שתי רשויות? אז זה לא הועיל בכלל. עכשיו, המקרה השלישי, האפשרות השלישית שלא מועיל ביטול, ואין שניים שלא ערבו, זאת אומרת, כל הארבעה שכנים פה לא ירבו. אין שניים שלא ירבו, נותנים את רשותם לשניים שלא ירבו. מה החידוש בזה? הטו למה מה זה בא לחדש? אומרת הגמרא לא צריכה, שלא רק במק... כמו המקרה הקודם, שהיה פה שני שלבים. שלב ראשון, שניים, ששם הם מדובר שערבו, מבטלים את רשותם לשניים שלא ירבו. שלב שני, אחד מהם מבטל את הרשות לשני. לא רק פה, אלא אפילו ששניים, כשהשניים באו לבטל את רשותם לשניים שלא ערבו, הם אומרים מפורש לאחד מהם, קני על מנת להקנות. אנחנו מקנים לכם את רשותנו, על מנת שאתה תלך ותקנה עכשיו את רשותך, את הרשות שלך, תבטל אתה גם כן, לאחד שנשאר. זה גם כן לא מועיל. אפילו דאמרי, קני על מנת להקנות זה לא מועיל, כמו שכבר אמרנו, הממן שברגע שהם ביטלו לו, לא. שהם ביטלו לה להם, שלא ערבו, הם לא יכלו לטלטל בחצר, אז כאילו שהם לא עשו כלום. ולכן, גם אם אחרי זה שני, שניים שנשארו, שלא יערבו, שאליהם היו אמורים לבטל, אליהם ניסו לבטל את הרשות, גם אם אחד מהם ילך לבטל את הרשות שיש לו לזה שנשאר לאחרון, לאחד, זה גם כן לא יועיל, כי השלב הראשון לא יועיל, אז גם השלב השני לא יכול להועיל. טוב, עד לכאן דיברנו לגבי העניין הזה של... האם צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד, שזה דעתו, שכשאחד בא לבטל את רשותו שיש לו בחצר, לפי דעתו של רבא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד מהם, ובדברי הבאי נראה שהוא סובר שלא צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד מהם. עכשיו עוברת לשאלה נוספת. באמיני רבא מרב נחמן. אחד שלא השתתף בעירובי חצרות בערב שבת, בשבת עצמה הוא נפטר. השאלה היא האם היורש שירש את הנכסים של אביו בשבת, האם, האם הוא יכול לפתור את הבעיה פה? כי כל השכנים ערבו, ובדיוק אבא שלו לא ערב, אולי היה גוסס, והוא לא יכל לערב וכל זה, ועכשיו כל השכנים תקועים כל השבת, לא יכולים לטלטל. האם הוא יכול, עכשיו הוא הרי היורש, הנכס שייך אליו, אולי הוא יכול לבטל את הרשות. מהו שיבטל רשות במקום אביו? ורבה מנמק את השאלה שלו לפני רב נחמן. איכא די בא אליה ערובי מאתמול, מאצי מערב, האבא, שכשהוא היה חי אתמול, הוא היה יכול לעשות עירוב ביחד עם בני החצר, אז הוא בעצמו בתול עינה ממאצי מבטל. אם הוא היה חי, הוא בעצמו היה יכול לבטל את הרשות שיש לו בחצר. זה שהיה יכול אתמול לערב, היום יכול גם לבטל. אבל היורש, היי, כיוון די בא אליה ערובי מאתמול, לא מעצים מערב, הוא לא היה יכול אתמול לערב, כי עדיין הרשות לא הייתה שלו, זה היה רשות של אבא שלו. לא מעצים מבטל אז אולי גם היום הוא לא יכול לבטל. אולי נאמר שמי שיכל לערב, יכול היום לבטל, מי שאתמול לא יכל לערב, היום לא יכול לבטל. ואז היורש לא יכול לבטל. אפשרות שנייה, עוד דילמה, יורש קראי דאבו ההוא. היורש נחשב כמו הרגל של אביו, הוא עומד במקומו. ואז הוא יכול כן לבטל את רשותו, כמו שאביו היה יכול לבטל. האמר לי, רב נחמן ענה תשובה. אני אגיד לך, זה שתי דעות יש פה. אני אומר, יורש מבטל. והנדבי שמואל טענו, תלמידים מבית מדרשו של שמואל עמדו. אין מבטל. בסדר. אבל בכל אופן, דעתו של רב נחמן, שיורש מבטל את הרשות שיש לו, ب... בח... בבית, בחצר, מטל את הרשות שיש לו בחצר, אותה הוא ירש בעיצומה של השבת. מקשה הגמרא קושייה, על, ד... על דעתו של רב נחמן. אי טבעי. זה הכלל. וכשכתוב זה הכלל, זה אומר שבשתי הכללים הבאים שתכף נלמד, זה לא רק ההלכה שכתובה, אלא צריך לצאת מזה לפחות שתי הלכות מכל כלל. כי אם זה כלל, זה אומר שהוא מלמד כמה פרטים. אז ככה, יש פה שתי כללים. כלל ראשון, כל מקום שמותר לטלטל בו למקצת שבת, אם בכניסת שבת המקום הזה היה מותר לטלטל, הותר לטלטל בו לכל השבת. וכל מקום שנאסר לטלטל בו למקצת שבת, נאסר לטלטל בו לכל השבת. זה כלל שני. חוץ ממבטל רשות, שאפילו שבתחילת שבת כל הזמן שהוא לא ביטל את הרשות, עדיין החצר הייתה אסורה בטלטול. כי זה היה, היה רשות לא שרק של אחד, אלא רשות של כמה, לפחות של שניים. אבל אם היא... ביטלו את הרשות במהלך השבת, ועכשיו הכל הפך פה להיות רשות של אחד, אז מכאן ולהבא יהיה מוטל לטלטל בחצר. עכשיו, הגמרא מבארת כל אחד מבין שני הכללים. הכלל הראשון, כל מקום שהוטל לטלטל במקצת שבת, מוטל לטלטל לכל השבת. על איזה מקרה זה מדובר? כגון שתי חצרות, שיש ביניהן פתח. ובני החצרות ערבו דרך הפתח. הרי יש כלל שיש חצר, אפשר לערב כל בני החצר יחד. חצר השנייה, אפשר לערב כל בני החצר יחד. עכשיו, שתי חצרות יחד יכולים לערב? התשובה היא תלוי. אם יש ביניהם פתח, אפשר. אם אין ביניהם פתח, אי אפשר. פה היה ביניהם פתח. אז הם ערבו שתי החצרות יחד. והותר על זה מקצת שבת. ונסתם הפתח. מה היה שם, איזה מפולת של עפר או משהו, הפתח נסתם. או מקרה דומה לזה, שתי חצרות שיש ביניהן חלון, לפחות ארבעה טפחים על ארבעה טפחים. ערב דרך חלון, שזה בסדר, ובמהלך השבת נסתם החלון. נותר לטלטל מחצר לחצר, דרך אה, זריקה שזורקים מעל, מעל הקיר, או דרך כל מיני פתחים קטנים, פחות מארבעה טפחים על ארבעה טפחים. מותר לטלטל מחצר לחצר. למה? כי בכניסת שבת הותר הטלטול, אז הוא מותר לכל השבת. עכשיו, אמרנו שאם זה כלל, זה אומר שלפחות יש פה שתי חידושים. שני חידושים. אז זה הכלל לעטויי מה? למה זה בא לרבות עוד? לרבות מקרה נוסף, שאם מותר בתחילת שבת, הוא מותר לכל השבת. מבוי, שזה דרך שמדין תורה היא נחשבת רשות היחיד, כי יש שם שלוש מחיצות. אבל לרבנן זה נחשב כמו רשות הרבים, מאחר והמבוי הזה פתוח להרבה חצרות, שבכל חצר יש כמה בתים. וברשות משותפת להרבה אנשים זה נראה כמו רשות הרבים. אז חכמים תיקנו כדי שיהיה מוטל טלטל במבוי, אחד מהדברים שצריך לעשות זה דבר ראשון, לעשות איזשהו היכר בכניסה למבוי. אם זה היכר או שזה ממש נחשב כמו מחיצה, לא ניכנס לזה. לעשות או לחי, כזה מין לוח עומד בכניסה, ליד הכניסה, בצד ימין או בצד שמאל, או אה, קורה, מין כזה משקוף מצד אחד לצד שני מעל הפתח. וככה אה, זה מתיר לטלטל באותו מבוי. כמובן, צריכים לעשות שיתופי מבואות בשביל שיהיה מוטל טלטל מהחצר למבוי, אבל במבוי עצמו, כדי שיהיה מוטל טלטל כלי שהיה במבוי עצמו בכניסת שבת, מספיק לעשות את התיקון הזה. אפילו שאחר כך בשבת עצמה ניטלו קורותיו או שנטלו לחי לחייו, הוא נשאר מותר לכל השבת. עכשיו, הכלל השני שאמרנו, כל מק מקום שנאסר לטלטל בו למקצת שבת, נאסר בו הטלטול לכל השבת כולה. על איזה מקרה זה מדובר? כגון שני בתים שעומדים משני צידי רשות הרבים. מותר לטלטל מהבית אל רשות הרבים? אדם שטלטל חייו, חטאת, הוא עשה את זה בשוגג. אפשר לעשות איזה עירוב? אין דבר כזה, לפי חכמים, אין מערבים רשות הרבים. בשבת, כיפום נוכרים מחיצה בשבת, ועכשיו נהיה, ביטלו את המקום הזה מרשות הרבים, הפכו אותו לחצר. יש פה חצר, שבחצר יש שני בתים. כאן, מכיוון שבכניסת שבת היה אסור לבני הבתים להוציא כלים אל רשות הרבים, זה נשאר באיסור גם עכשיו כשזה חצר, וזה לא יועיל שאחד יבטל את הרשות שיש לו לשכן שנמצא בבית ממול. אבל בגלל שזה כלל, אז זה צריך לרבות מקרה שני. זה הכלל, להטויי מאי, yeah, איזה עוד מקרה אנחנו אומרים, שמכיוון שהיה אסור לטלטל במקום הזה בכניסת שבת, זה נשאר אסור. להטויי, כשהיו גרים, שלושה שכנים בחצר, שניים ישראלים ואחד נוכרי, ולא סחרו את רשותו של הנוכרי אה, בחצר, וגם לא עשו עירוב, אז עשו להם מטלטל. ובשבת עצמה מת נוכרי בשבת. אז אם לכתחילה לא היה פה נוכרי בכלל, והיה רק שני ישראלים שלא ערבו, היה אפשר ששכן אחד יבטל את הרשות שלו לשכן השני, ולפחות את השכן השני יהיה מותר לו לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית. אבל כאן, מכיוון שבכניסת השבת כן היה פה נוכרי, והחצר נאסרה בכניסת שבת, היא נשארת באיסור שלה כל השבת. וקטן ה, חוץ ממבטל רשות. כל מקום שנאסר מקצת שבת, נאסר לכל השבת, חוץ ממבטל רשות. מי זה שיכול לבטל רשות? אי הוא אין. אב, מי שהוא בעל הרשות, הוא יכול לבטל את רשותו. אבל יורש? הוא לא יכול לבטל את הרשות שיש לו. ככה מפרש רש"י. דווקא המבטל רשות זה זה שהיה בהתחלה בעל הרשות, אבל יורש לא. דוחה, אז רואים מפה שיורש, לא יכול לבטל רשות, אז קשה לרב נחמן שאמר שהוא כן יכול. עונה הגמרא, אימה. חוץ מתורת ביטול רשות, לא רק... ה... מי שהיה בעל הבית בכניסת שבת, הוא זה שמבטל רשות. אלא תורת ביטול רשות. זאת אומרת, מה רצינו לדייק בהתחלה? שהברייטלות שה... מדברת על מה, שה... מה שהיה כניסת שבת, רק אם אותו מצב שבכניסת שבת נשאר במהלך השבת, רק אז אפשר, אם בכניסת שבת זה היה מותר, זה מותר, במעלה... זה מותר במהלך השבת. אז אם כן, אותו אחד שהיה בכניסת שבת הוא זה. שעליו אנחנו מדברים בשבת עצמה, אבל אם בכניסת שבת היה את האבא, ובשבת עצמה יש את היורש, אז אולי הוא לא יכול לבטל רשות. אז כאשר הרב נחמן שאמר שיורש כן מבטל רשות, דוחה הגמרא לא, יכול להיות שיורש כן מבטל רשות. רק אימה חוץ מתורת ביטול רשות. זאת אומרת, שאם היה כאן איזה שהוא ביטול רשות, לא משנה אם זה אותו אחד שהיה בכניסת שבת מבטל, או שזה היורש שלו. גם אם היורש מבטל את הרשות, בכל זאת יכ... זה מועיל. ולכן, נכון שבכניסת שבת, מכיוון שאותו אה, מנוח לא ערב יחד עם כולם, הוא אסר על בני החצר לטלטל, אבל עכשיו, כשהיורש הלך וביטל את הרשות שיש לו בחצר, אז מכאן ולהבא, הותר הטלטול באותה חצר, ועד כאן דף עין.